בחוץ ילדה. העוגות הן לכבוד דורון נסף, ביתי, שמתגייסת מחר לצהל לשלוש שנים. ציפור פצועה חזרי אליי ושובי לביתך. אני מתגייס למודיעין שדה, הולכת להיות לוחמת איסוף, מחזור ראשון של לוחמת איסוף בצהל, זה פשוט כדי לאפשר לבנים להיות בגזרות של השטחים ובעזה ולשחרר אותם מגזרת מצרים ירדן. וזהו, זה פעם השנה שעושים דבר כזה בצהל, זה הולך להיות פלוגה רק של בנות, צוות רק של בנות, מהקצינה ועד הנהגת. הגעתי למודיעין שדה כי קיבלתי במנילה שלי, שזה מה שאתה מקבל אחרי הצו ראשון, תפקידים שאת יכולה לעשות בצהל, הופיע לי קרבית. ופשוט בגלל כשאנשים אמרו לי, את בחיים לא תוכלי להיות קרבית, אז הלכתי לעשות את הגיבוש. ואחרי שעברתי מהטילים, טוב, שלחתם ויתור, כאילו עברתי. ולאט לאט הזמן נמשך ולא חתמנו ויתור. והבנתי שכנראה אני הולכת להיות לוחמת. ופשוט מדהים קצת את זה, מה שנשמע הכי רציני והכי שהם יודעים מה הם עושים ושבאמת שמים לב אליך. למה אני רוצה לעשות צבא? אוי דן, זו שאלה נורא קשה ואנחנו נכנסים פה לוויכוח. כן, לא רוצה לעשות צבא, זה הדבר הכי פשרתי. זה לשמור על גבול שאין לו בעצם עסק עם הפלסטינאים. עושים בו לינץ' חברתי. אני עושה את זה כדי שאני אוכל להשתלב, אם הייתי חושבת שאני לא אחיה בישראל בעתיד שלי, אז לא היה לי שום סיבה לשרת בצהל כמו שהוא מתנהל כיום. כאילו זה פעם ראשונה שהם מנסים משהו כזה, גם במודש וגם במודיעין שדה וגם נו ברור וגם בצהל בכלל, כאילו מרח שבנוי רק על בנות. אין כמעט אף תמונה שבה אני בתוך המשפחה. אני זאת שמצלמת, גם בתנועה וגם בסטילס. יצירת האינטימיות ביני לבינם, ביני לבינה, נוצרה ותועדה לא בתמונה ולא בסרט, אלא במרחב שבין המצלמה ובין משפחתי, כשאני מאחורי, בלתי נראית, והם או היא במקרה זה, לפניי ונראים. דורון, דורדי, ככה העדיפה שנקרא לה, אהבה בילדותה להתעטף בבגדיי ולערוך תצוגות אופנה ביתיות. לבגדים הוסיפה תיקים ושלל אביזרים שאפיינו את לבושי בתקופה ההיא. זאת הייתה סוג של חבירה ואינטימיות גדולה. אני, המצלמה, ביתי, ביתי והבגדים שלי. בסוף כל שנה מאז סיום הגן, ערכתי עימה ראיון סיכום שנה, ממנו למדתי עליה הרבה. פעם אחת לקחה את המצלמה והחליפה בינינו תפקידים. ראיינה אותי על עבודתי בעריכת האלון. גם מזה למדתי הרבה על עצמי. את הראיונות עימה ערכתי מתוך תחושה שיום אחד תעשה איתה משהו. מגיל צעיר זיהיתי בה את האדם היוצר, והכנתי חומר לאדם היוצר הבוגר. דורוני עוברת לכיתה א', ההכנות שלנו בעיצומן, הערב יש מסיבת סיום, דורוני כבר התקלחה והתלבשה, ויש לי מספר שאלות לשאול אותה. דורוני, תספרי לנו קצת איך ההרגשה לעבור מהגן לכיתה א', מה את חושבת שיקרה מחר? זה הרגשה פשוט, אני לא יכולה, לא יודעת איך להסביר את זה, אבל להיפרד מהצעירים שכל כך היינו דבוקים אליהם וכל כך האהבה שלנו הייתה כלפיהם, אנחנו פשוט לא יכולים לעזוב אותם, ואנחנו חושבים שיהיה לנו קשה מאוד להיפרד מקרן וגיגי ולאה. ואפרת? ואפרת, אנחנו נורא אהבנו את כולם.
ממה עוד יהיה קשה להיפרד? יהיה לנו קשה להיפרד בכל המשחקים שלנו, ממיכל, מכל החברים שעזרו לנו, שתמכו בנו עד המעבר. איך נראה לך שיהיה בכיתה א'? למה את מצפה? אני מצפה לכיף, אני מצפה לשיעורים טובים ולמורה שתלמד את זה איך מתנהגים באמת בכיתות א'. מה את רוצה ללמוד? אני רוצה ללמוד חשבון, קריאה וכתוב, אני רוצה ללמוד ספרה, אני רוצה לאהוב את המורה, שיהיו לי המון חברים בכיתה, אני פשוט רוצה להימשך, כמו שהיה לי טוב בגן, שיהיה לי טוב גם בכיתה. ונתראה במסיבה. נתראה. תספרי לי קצת על כיתה א'. כיתה א' זה כיתה קשה, שהרבה תלמידים גדולים. למה, מה היה קשה? ילדים גדולים, והם לא כל כך מוכרים, והם מעצבנים קצת, וזה די קשה. אבל אני חושבת שבחום הזה גדול עכשיו אנחנו נתרגל אליהם, והם לא היו מעצבנים, הם נתרגלו אליהם. מה למדת בכיתה א', במה את מרגישה שהתקדמת? מהגן? אני בכתיבה. ומה עם כתיבה? כתיבה לא כל כך. לא כל כך? לא. מה הכי אהבת בכיתה א'? הכי אהבתי שעוברים ביום הראשון. את היום הראשון הכי אהבת? שעוברים את הגביעות, זה הכי כיף. כי זה פעם לפני שעובר לחופש הגדול, ואתה שומע כל הגמות, ומלאים לך את הראש. נכון, זה קצת דברים רעים בעולם. כן. זה הדברים רעים מהחופש, אבל מה לעשות, ככה זה בעולם.